כשאני פה, אז אני מרגיש שאני עוזר לחזק את הדמוקרטיה. אקטיביזם דרך המקלדת. כדי להביא לשינוי. הפרויקט שלנו מצליח להגיע לעמודים הראשונים של העיתונים הראשיים בישראל. כל דוח שאנחנו מוציאים עושה רעש גדול. שלום, אני עופר ואני מהנדס תוכנה בגוגל ואני מתנדב בסדנה כבר 5 שנים. אני עדי ואני דאטה סיינטיסט, אני מתנדבת בסדנה כבר כמעט שנה והגעתי בשביל להתעסק בבעיה שמאוד כואבת לי, הבעיה של התחבורה הציבורית בארץ. שמי עטליה אלון, אני 1.5 שנים בסדנה, אני מתכנתת פייתון ובסדנה אני מובילה את פרויקט Anyway. פרויקט שמנגיש נתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של תאונות דרכים. הסדנה מאוד חשובה לי, ואני פה כל יום שני. אני כחלק מצוות של תחבורה ציבורית בסדנה, מגיעה כל יום שני ועובדת עם נתונים של משרד התחבורה על נסיעות של כל האוטובוסים בארץ. אנחנו רוצים לנתח את הנתונים האלה ולהביא לאנשים תמונת מצב שקופה ואמיתית על מה קורה עם האוטובוסים, כדי להביא לשינוי, שינוי של מצב התחבורה הציבורית בארץ. אני מגיעה לפה בכל שבוע, אני וצוות המתנדבים שלנו, בסוף בשביל להציל חיים.